תורן מחנק שבט אפיק 2012. דגם 1 15. 1 ל-15. אז מה אנחנו רואים, דקל? זה התורן. זה החלק של המנגנון. זה הדרקון מדרגון בול זי. איך? הדרקון מדרגון בול זי. שנרון קוראים לו. אוקיי. פה על כל קלף כזה יש 20 חתיכות PVC במציאות, שמאפשרות להם לזוז אחד ביחס לשני. פה בין הקלף הזה שהוא מקובע לקלף שזז, יש 10 סוג של בוכנות, בגלל שהוא מתרחק ממנו והוא מקובע, צריך... מה הגובה שלו יהיה במציאות? פה זה 5.50 מטר, כאילו 5.5 מטר. שם זה הראש. תציין את הראש מקרוב. אוקיי, אני רוצה לראות את זה עובד. זה העיניים. זה הלסת. זה הקרניים. אוקיי, אז לא, בשביל לראות את הגלים אתה צריך לבוא מכאן. לא, רציתי לראות את הפה. להעריך את הראש. אוקיי. עוד מעט, קודם כל אני עושה את הגלים. אוקיי. במציאות יזיזו ילדים את הדבר הזה שאתה עושה? כן. אוקיי, זה המנגנון. אבל תסתכל את ה... אני מסתכל. בעצם יש כאן 4 קלפים שמחוברים למנגנון, כל השאר, כל מה שזז חוץ מ4 קלפים, שזה זה וזה, אלה זזים, כל השאר זזים תופעה. עוד פעם, תראה לי עוד פעם. זה וזה דרך 4 הגלגלות. אוקיי, ואפשר לראות פה בבוכנה כאילו איך שהבוסים מתרחקים ומתקרבים במהלך התנועה. ככה זה יהיה במציאות. כן, עם PVC רק, לא עם קשים. ועכשיו הראש, אחרי תוך כדי שעושה את הגלים, מעלים את הראש למעלה ופותחים את הפה, ובתוך הפה יש את הדגלים. ותוך כדי זה עושה את הגלים. וזהו.